שבת שלום. השבת אנחנו קוראים את פרשת בשלח. יצאנו ממצרים, נקרא לנו הים, ואחד הדברים שאנחנו פוגשים פעם ראשונה בפרשת השבוע זה את המן. אותו לחם שמימי שהכיל את בני ישראל כל עוד הם היו במדבר. אותה חוויה שאתה רק פותח את האוהל שלך בבוקר וכל מה שאתה צריך נמצא שם, מגיע ממקורות עליונים. כל מה שאתה צריך לאכול מסופק לך. זו הייתה חוויה מאוד מיוחדת. והמן נהיה ממש סמל של אותו מקום שאנחנו מקבלים את החיות שלנו. זה מעניין כי אפילו השם מן, מאיפה מגיע השם מן? אומרים שכשהוא נפל מהשמיים כולם אמרו מן הוא. כלומר, מה זה? יש משהו בשאלה הזאת שהיא נוגעת במהות של המן. המקום שבו אני לא בדיוק יודע מה זה. אני לא יודע בדיוק מה יש באכילה שמקיים אותי, שגורם לי לחיות. מה זה שנותן לי חיים? וחלק מהשאלות האלה, שאלות שנשאלו במשך הדורות, ואנחנו קצת ניגע בהן בדקות הקרובות. גם השבוע יש לנו את ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, על פי הציונים אנחנו נוטעים עצים, לא בשנת שמיטה כמובן, אבל על פי המקובלים בט"ו בשבט, זה לא חג ששוטלים בהם עצים, אלא דווקא זה חג שבו אוכלים. יש משהו בסדר ט"ו בשבט, שהמקובלים אמרו על בסיס ספר יצירה, שהתיקון של חודש שבט הוא תיקון האכילה. יש משהו באמת בפרשיות האלה שאנחנו מתעסקים עם האכילה, ומה זה הדבר שנותן לנו חיות וחיים, שמתעסק גם בשאלות על לשם מה אנחנו אוכלים, ומה אנחנו מקבלים מהאוכל שאנחנו אוכלים. הזוהר על פרשת השבוע אומר שכשבני ישראל היו במצרים, במקום הכי נמוך, אז אכלנו לחם. כשיצאנו ממצרים, אז קצת התעלנו, והאכילה היותר גבוהה זה לאכול מצה. יש בזה משהו קצת יותר נקי, קצת יותר מבורר, קצת פחות עם התפיחה הגדולה של מה שקורה ללחם. השלב הבא זה שקיבלנו מן. שהמן היה משהו שהגיע לגמרי מלמעלה, משהו אפילו קצת יותר ברור ויותר מדויק ויותר שמימי. אבל הזוהר לא מסיים שם, רשב"י מסיים ואומר, אבל האכל דבר הכי עליון זה החוכמה תחיה את בעליה. זה אנחנו, שאנחנו יכולים לשבת וללמוד תורה ולקבל את החיות שלנו ישר מהדבר הרוחני, בלי שום צורך במשהו שאנחנו אוחזים בו. זאת כבר רמה אחרת, זאת הרמה שכשמשה רבנו עולה, השמיים הוא לא אוכל ולא שותה ל-40 יום ו-40 לילה, כי אתה מחובר למקור שממלא את הדברים. יש פסוק בפרשת עקב, בדברים, שאומר לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם. מה שנותן לנו את החיות שלנו זה לא הלחם עצמו, זה מה שנמצא בתוך הלחם. והארי הקדוש, הארי הקדוש שגר בצפת במאה ה-16, מלמד אותנו שכשאנחנו אוכלים משהו, אני יכול לקבל את החיות שלי מהחוץ של הדבר, אבל אני יכול לקבל את החיות שלי מהתוך של הדבר. ומה גורם לי לבחור אם אני עושה את זה או את זה? הברכה שאני מברך. כשאני מברך ברכה, מה קורה בעצם? הרי מלמד משהו מאוד יפה. הרי אומר שכשאלוהים ברא את העולם, הוא דיבר. והדיבור הזה עוד נמצא בתוך העולם, אבל הוא קצת נסתר בתוכו. אז כשאלוהים ברא את האור, הוא אמר יהי אור. אבל מה אלוהים אמר כשהוא אמר שיהיה עץ? אז על פי הארי, אולי זה איך שאני מבין בארי ובבעל שם טוב, הוא אמר, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. כשאני מברך, אני משחזר, אני מקיים את האמירה הראשונה שאלוהים אמר, שאיתה נברא העץ והפרי. ועל ידי זה, אני מוציא מתוכו את המילים האלוקיות, שהם אלה שבאמת נותנות חיים. אז אני יכול לאכול משהו ולקבל את החיות שלי מבחוץ. אם אני מברך, אני לוקח רגע לגעת בתוך של המציאות, במילים האלוקיות, בניצוצות הקדושים של החיות האלוהית שנמצאות בתוך הדברים. זה הטעם, זה המקום שהאוכל שאנחנו אוכלים קשור לנפש שלנו בצורה עמוקה. ואם נחזור למן באיזשהו מקום, אז נסיים עם תורה של המאור עיניים, רב מנחם נחום מצ'רנוביל, שהוא אומר, כשאלוהים אומר לקחת חתיכה של מן ולשים אותו בצנצנת, למה שמים מן בצנצנת? אז הוא אומר, האמת היא שכל דבר בחיים שלנו הוא מן.
כל דבר שאני מקבל, אם זה כסף, אם זה מתנות, אם זה כל דבר, אני חושב שאני עובד בשבילו, אני חושב שקיבלתי את זה בזכות, אבל האמת היא שכל דבר בחיים שלנו זה מן שמגיע מאלוהים, אבל זה בצנצנת. אני לא מצליח לראות. והתפקיד שלנו בעולם הוא לזהות את הצנצנת, כדי שנוכל לפתוח אותה ולראות שגם כיום, גם אם אני לא פותח את האוהל שלי ומחכה לי חתיכה של מן מאלוהים, כל דבר שקורה, כל דבר שמתקיים, כל דבר שאני מקבל, אני ריבונו של עולם. אבל צריך את העיניים לראות את זה. צריך את הפרקטיקה של הברכה כדי לגעת בזה. וכשאני נוגע בתוך של הדברים, אני גם מתקיים מהרובד היותר עמוק של המציאות. אז שיהיה לכולנו ט"ו בשבט שמח, שיהיה לכולנו שבת שלום, ושנזכה באמת לטעום את המן בכל דבר בחיים שלנו. שבת שלום.